ايش يوديه بالشربيره دول هي مردخاي ما ينعسين ما ينعسين مردخاي ايش هو تم تشوفه عزير كلها بتشوفه وخريز على التوم تشامم كلهم دوم روتي كلهم سمو شو تشامم لحقك لك حساب 22000 تلكوت شبيت ربان يشوفوا بينبدوا بيقروا بالتوراة ويقرئين ومخيم بيوم شتشي شبار رجع جاء مع عبار على دام رأيه تام فتش يدخل لما شتش يدستير وعبار رأيه تام سفاره تام كما يشبو يشلو كباش شراسي مخيم حراب تسروه تام سفر أسلم مشتايم إليف تيلو عليهم شتشل أوش البرزيل نمر إلي أنا أوريك وتفتح الله حكى خلني أوريك البرد أخي كان خرج على ذي لو حس عليهم فهيو ما هوش لهم رسول يبقوت لهم كوش حلام تشتور تشتموتو تش ياكل خمار عزي حييم ونخير بينو لو نعزموتو بعيش ومايم لو نخافو لشيء نموت بتعني شنانو فهيو بخيم بسعاكي ما كنت اشعر اخوك وتسلق الجيم بدات رحمي عن اسرائيل وشعيد ورخي الشريط ايه دي كل اللي شوميا كل قدايم كل تلايم اللي شوميا ايه دي كل اللي شوميا يقول لك تنيع من خي اسرائيل نكوش بيت رماش الله هاتقو يقول عليهم تم عينو عليهم امان رشع شو بدي عند روكو تان مش حوصنا كموت تلايم ويتاش عاكو داش الخولة كحتا اذا راش حتى موتا بكراو تارك زارين لكن كان كسير دين وشارع كسير رحمين ويدان تعمل اسرائيل وتوبا בזכות, עשרים ושניים תינוקות של בית רבן האלה, 22,000. בזכותם, זאת תלה גדולה. אלמלא הם, מה היינו עושים? איפה הם הולכים? רק השאלה שאין שאלת, למה כתוב מגילת אסתר? קוראים אותה מגילת אסתר. למה קוראים אותה מגילת מרדכי? מרדכי הוא הצדיק, הוא שעמד הפרס. למה אני קורא מגילת מרדכי? אסתר מסרה נפשה, אז במסירות נפש, עשה מה שעשה. היא הראה. היא הולכת לקראתו שזה אחשוורוש, האכזר, הרשע, שלא אכפת לו משום דבר. היה הורג אותה. אחד אותו להמית. אשר לא יקרא, אחד אותו להמית. צריך להביא תעודה מהמן, כך כתוב בתרגום. אשר לא יקרא, שאין לו תעודה מהמן. אם יש תעודה מהמן, יכול להיכנס אצל המלך. אם לא, אין. למה הוא ראש השרים שלו. והנשיא הוא מעל כל השרים. מי שיש לו תעודה מהמן, יכול להיכנס אצל המלך. אם לא, לא יכול להיכנס אצל המלך. והייתה צפויה לסכנה. מה, יש לך כמה תעודה מהמן? אין לה ברירה. בא להיכנס אצל המלך. ואמר, כאשר עבדתי, עבדתי. אני עבודה. אני אלך. מה שיהיה, יהיה. ובאמת, זה לא היה רחוק שיעשה בחס ושלום דין של גזר דין מוות. לא היה רחוק. במדרש כתוב כך. הגיע לשמה, והוא רוצה את עיניו ורואה אותה. ואחזר את זה, תראי איתו גיז, נכד, חטופה, באה בני, בני, שאני אזמין אותה. באו, ניגשו שני זקיפים עומדים על ידו, חמושים בכף רגל אחת ראש. ניגשו אליה להרוג אותה, להוציא אותה להורג. התקרבו אליה והיא התמוטטה. ראתה ככה, אכן סבא למוות. הוא רצה להתמוטט. שלח לקדוש ברוך הוא ישתבח שמו שלושה מלאכי השרת, שלושה מלאכים, אחד שיחזיק בה, כשאר זקופה, השני שפך עליה יופי, חן וחסד, יופי כזה שלא ידעו, שלא קרה. זה עוד בדקת עינו, איזה יפייה, איפה יש דבר כזה? איפה יש דבר כזה? ילך כפרה עליה, איך הוא יחגג גבה? תכף בא המלאך השלישי, שרבב לו את השרביט שהיה בידו. שמי שמי אלו זה משחק, זה שני אמות. והוא מותח אותו ל-60 אמה, עד שהגיע אליה. ותקרא לסיים ותגע בראש השלמית. ואז מלאך המלך, הוא אומר, מלאך, מלאך שתי המכה. עכשיו אמרנו, הוא המלך והמן. שם כתוב עדיין ככה, בקלילות. אבל ביום השני כבר כתוב בהמשך. יבוא המלך והמן לשתות מסתיר המלכה. ביום הראשון לא כתוב, יבוא המלך והמן המשיח שעשתה אסתר. שעשתה אסתר. אבל כאן, יבוא המלכה. באותו היום שמרדכי גזר עליו המלך, איש של המלך חפץ בקרו,
بدي يعني بيجي تبوش الخوت يعسو تعالوا خاكا زوت ويتحقق معان كاخا يعسو يبي يشام يخا فيس بكارو أمين أكرا شما ما كتوب بسفر لخنو شدو مدخاي عسى ما شعسى عسى أما كتوب بقل الله شمودخاي قمار استير أمرا بشي مودخاي قال لك بدو شم استير زي استير يقر مالي حييم يستمرني على العالمين نتيجة كمتنبة تعبش سلكتي ترشعيم إلي شي رسول أروكتو مدخاي هو قد لا تدبر هذا شي سام غران بتوخ مشكش له بقول نتالي زي تبي هي تبي عن يدو ترى تبي مسكين يافي قلمت وانا ما يتيش تيزي هي وريح لا يموت از مزي يبين شي زي هي الدبر ويبكاش الدبر هي مطي از اخي تسوت مكتاب تيرش هيدا بيرقوتا فعسو مش عسو مين قرب له تحيوت استير قداني كراشي بستير بتاع يوم بتاع حاجة عشان كابود مردخاي عشان عسير عشان ثم يحبس يكرو أما الكايف شاد عسود بك زي ما كان في شيء بعد سوش تقدم ما يحسب كرو ما الكام زي ما كان خلق عندنا ما لم يأكل أبان يدك وده بعناف بتاع كرام عناف كشيب وخا إما ستحين بعيني أمينك وده بتتحين مش هنا مش هنا هذا ولا ما راح زي محش يوم غيابه أنا راح وش كنا نسأل ربك تخ أنا يرعينه تسير تعيش له يا أخي قال ربك تخ بعز تعمر قام كين ما تدري مش له فعسى مش عسى الأخير بحكم عسى سير شيء زمينا يتهمان بوتام سبا لا ما زمينا تهمان بوتير بكبر تعامين لا ما زمينا تهمان ليش لا نعصب مش تيت عصب مش عيد ليش لا حش في روش ما بتعمل عشانه نعمان شو سنة إسرائيل تعصبه مش تيت طب زين طعم حتى أمره ما داخل ففخة يا يودع حشوش يودع تصديق نفس بيمتو يودع شي زي حش في روش ترى لي عم مركاه عم مركاه كين أفلو بتوع يوم يخاس ديك خلاص أنا أرقته محرم محرم بوكر يريح النوم حاد بيش يشكح يتكل يوم تاو نبيو تلا مشفط أجي بتلا مشفط أجي زي يملخ بدعته يا ففخ نخي ما عصت الزمينة وتو شيء مخان على مكم كمو شيء بسوف بسوف شو دبار يمنو يا مان تلو على تبيتلو عشي الخو عشي أبو تعال يدو هنا كحوتو هنا دو هذا هو يلا تكحوتو تلوتو بتلوتو على مكم زي ما شيء بتشعى زيت حكما شال اسف وش الدباك اخيه ده طعم حيرك كتب شي مسات نفسه من بعد ما شامرتي شال خا كريو اتعصفك شما كشر لبتي عبتي من بعد ده يشتك خا يش بجمرة طعم شال حكما حد شو أمر كده شمين يخ يحشد شمين يخ زي يحشدان لا ما بتمزمان همان ما همان تلفت عرب مني تلفت مني ما بوجدت لي ما هي بوجدت لي يحشد ده أز يهرقتها يهرقتها ويش لهم حكم المدينة إيم نهرقا ملكا وأحد من السريم ببطلين من الجزيرة كهي حك ولا اسمه إلهي يبطلون من الجزيرة لما طب شي يهرقتي في لك فراع عن إسرائيل يبطلين من الجزيرة كهي عطبا عد كده كه مصرحة نفسها كشيش مسلوب نفش إنه معنى بزي לכן קודם אותם מגילת אסתר, לא מגילת מרדכי. מרדכי כל הכבוד אליו, הוא עשה מה שעשה, הוא מגיע לו. משחרו גדול מהשם, מה שהקדוש ברוך הוא. אבל מגילת אסתר, זו שמסרה נפשה בשביל עם ישראל. כן, זה שאמרנו עקירה את המגילה, כל אחד ואחד ייזהר, לצאת ידי חובתו כהלכה, ויגולה לכותרת של כל המצוות האלה. אחרי זה יש לנו שעבודת פורים. בשפת שעבודת פורים, לעשות אותם ימיהם בשתי בשמחה, כך כתוב, לעשות אותם ימיהם בשתי בשמחה. אבל שם למעלה מזה כתוב, ליהודים הייתה עולה בשמחה ושמחה ובקר, לעשות אותם שמחה ומשתה ויום טוב. למה למעלה כתוב שמחה ומשתה? פה כתוב, לעשות אותם ימיהם בשתי בשמחה. למה? למה הפך? באותו הדור לא היה אפשר. לא היה יהודי שלא היה בשמחה בלב. היה מלא שמחה. היו כולם, אחת שלנו צריכים להריגה. ביום אחד, 13 לחודש אדר, התנפלו הם על האויבים שלהם, על העמלקים, על אלה שמאיימים עליהם.
כולם. הרגו 75,000 איש. בטבע של בני אדם, כשאדם באים להרוג אותו, אגבד להרוגו, אך השכם להרוגו, מסיע את השו, מתקומם נפלא. אבל שמה, 75,000 איש נהרגו מהעמלקים, ויהודי אחד הנפקע. זה דבר לא מצוי. כשיש מלחמה, מלחמה לקראת מלחמה. נהרגים, מצלדים, מצלדים, מישהו מנצח. אבל מה מנצח? מנצח ידו על העליונה. אבל נהרגים מכאן, נהרגים מכאן. אבל שיהרגו 75,000 איש. מה אלה, את הניגונים אלה? טופחחחח. הם עמלקים אלה. גם כן התקוממו נגד אלה שבאים להרוג אותם. לא יש. ואיש לא עמד בפניהם. כי נפל פחדם מכל העמים. זה היה נס גדול, נס גלוי. לכן הנס הזה היה שאי אפשר לתאר אותו. באותו הזמן, באותו הזמן, כולם שואלים, כולם, ברוך השם, כולם, כולם חיים. אתם מדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. לכן שמחה הייתה כבר בלב. היו מאושרים כולם, שמחים. אבל לבטות את השמחה, להוציא אותה ככה, צריך לשתות, להגיד לחיים, לבטות את זה. להוציא את זה. לכן, כתוב שם, שמחה ומשתה ביום טוב. זה אין להם. אבל בשקל, בדורות שאחריו, כבר אין. שמחה כבר, כבר שכנו אותה. ביום אחר, שנה הבאה, שנה שאחריה, דורות עולם, לא זוכרים את השמחה. השמחה לא רואים אותה. אבל כדי לבטות שמחה כזאת, צריך לבטות אותה על ידי משתה. לעשות שלם יהיה משתה בשמחה. תשתה, היה, הנה שמחת לבב אנוש, אז משמח את האדם. לכן, המשתה לפני השמחה. וזה בתוך סעודת פורים, שחייב אדם לעשות שלא כמו, רגיל, כמו שהוא רגיל. אדם לא רגיל לשתות יין, לא שותה. אבל פורים שנה, פורים משתה יין. יין גם כן, זה רומז על סופו, קצתו של המן. מתחלק מלכותו, שמנצר אותו מעל כל השרים. עד יום שתלו אותו, 70 יום סך הכל. שלט בכל. 3 ימים בשעת הגזרה. 13 בניסן, הוא גזר את הגזרה. ב-16 בניסן תלו אותו. וישבו את המן במחרת הפסח. עד כדי המן אלא המן. במחרת הפסח, עם 16 בניסן, תלו אותו. כ-3 ימים הייתה הגזרה הזאת. ואילו הוא עצמו מלך 70 יום. יין זה חשבון של 70. סוף 70 זה היין. תראה, מפסוק, אחר הדברים האלה, גדל המלך חשבון את המן, עד פסוק ויתלו את המן, 70, יש 70 פסוקים. רמז זה 70 ימים שמלך על השעה הזה. שהיה בכותו בכל מה שאלה. היו אנשים מזעזעים ממנו, פחדים ממנו. מקים מלכים, מחזיר מלכים, עושה כמו שהוא רוצה. הוא המלך כאילו. אבל סופו להחליט בדור אחר עם מה שמם. זה מה שהיה סופו של המן. כן יובדו כל אוהביך השם. איך אמרו בסיסרא? הלא ימצאו וחלקו שלל, רחם רחמותיים וראש גבר, מה שהיו אומרים לו, מעודדים את אמא שלו. הוא אמר, זמר, כבר נשחט. שחטו אותו כבר. כבר היה עיל, יש את חבר הקנה, ולקחה את היתד של האוהל, ותקעה לו את זה במתח שלו. נבקע למוח שלו עד הסוף. אז שאלו את המוח שלו. ונהרג במקום. זה סיסרא. כך סיסרא. כן יעבדו כל עובדי השם. כן, גם כן יעבדו 70. כן, זה 70. גם כן זה 70 של המן. 70 מיליון עשרות. נסיק לו 70 יום. לכן, כל הדסים הנפלאות האלה טעונים הכרת תודה לקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. הכבוד שעשה עמנו. שירו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים, עלילו אותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. שיחו ראשי תיבות, שמונתם מחנוכה ופורים. גם פורים גם כן. כמו שמונתם מחנוכה. כאלה תודות לקדוש ברוך הוא, שמנו שלנו בחיים ולא נתנו מות רגלינו. כן, מלבד שאדם עושה סועד, דיבור שבע, צריך לזכור גם את האחרים. יש כאלה זקנים מעושי יכולת, שאין להם אפשרות לשמוח והם פורים. מלבד ישמחו, אין להם שום דבר. אין מה לאכול ולשתות.
مش هربين معوتي لحم إليهم دخين تاريخ يشتوا أحمنات يشتوا غيره تكيروا حخامين شيشتعوا دي لخكبوت كيش أنشين مئود رجيشين هم يعني من الطوبين أنشين مخبنين يشتوا لهم تدكا يتبايشوا يرجوش لأسمان مئود رع حتى شنو طوب لهم شي كبيرو ولكحوا لهم يخو من أشياء محيط تدكا خير شنحيم دي لخكبوت كل حد شو بيعرف شو أحمنات لكن أفلو مهو مكبب شو أحمنات هو مكبب زي بسمحة دو إيني شو رحيم لكل أخوال أحد لو رك لي لو رك شي شو حشيم وتعاني أنا برك شو يش لي أبال شرحوا لي ودو لخ كبود لكن مكبب زي ب... ب... بسمحة ب... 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 بكشبة لو لو شو هذا كمو شلام شو أملال شو نتين له كخا شو نعاني كخا نحيم سبب خبود دي مش أحمنات עקרו זה בשביל אנשים שכאלה שמעוטי יכולת שאין להם יכולת לשמוח והם פולים אז לכם שלחים להם משלוח אמנות מטלות האביונים, זה אביונים שהם ברווחים פשוטים מעט מקבלים שתן להם מתנות מה המתנות? מתנה לכל אביון תראו, כתוב משלוח אמנות איש לרעהו לרעהו, אפילו אחד מספיק יש לך עוד הרבה חברים בבקשה, שחלק כולם, כמה שאתה מצביע כל המרבה על זה משובח, אבל כתוב מנות, שתי מנות צריך להיות. ואילו לאביון ייתן מתנה לכל אביון. מתנות, צריך לקרוא את זה מתנות, באמת לבין שיניים. שתי מתנות. ותחלק אותם לשני אביונים. לאביונים, באמת לבין שיניים. תן לכל אביון מתנה אחת, זה מספיק. אבל בשקל החבר ששולח לו, לא שולח לו רק מנה אחת, המנות, המנות ישראל. המנות האלה צריכות להיות מדיד האכילה, דבר של אכילה, או ממתקים, או אוכל, או לחם, לחם, או כל מיני סוכי סעודה, קופסאות של מורים, של בשר, כתוב עליו גלת ותוסף, שלח את זה. אבל אם זה לא כתוב גלת, הוא יתחיל לפחד. מי אמר שזה טוב? אולי זה לא כשר, אולי זה לא נכון. לכן שלחנו דבר שהוא כתוב, שזה חנק ותוסף. אין בזה בעיה. אז יכול לאכול בזה ונהנות. ישמח מהם פורים. אם שולח לחברו קופסאות סיגריות, אפילו סיגריות מעולות, לא יצא לחברתו. זה דבר של מאכל ומשתה. או אדם מחבר ספר, שולח את הספר שלו לכמה רבנים, לכמה חברים שלו, לא יצא לחברו של החברות. הוא אוכל את הספר? הוא לא אוכל. לומד, נהנה, אבל לא אוכל. צריך לשלוח לו אוכל, אוכל, שכנס באוכל, לעש אותו, ישאל אותו, ישאל אותו, ישאל אותו, ישאל אותו, אכל אותו, זה צריך להיות. לא ישלח לו ספרים, ישלח לו טוטון, טוב הקרחה, או שישלח לו סגריות, זה לא יצא לחובתו. קודם, לפני כמה שנים, היו משתמשים בטוב הקרחה, טוב הקרחה, כל היום. עושה ככה, בשביל לעשות את זה בתוך האף, כן, מסכנה אשתו, צריך לעשות את הכניסה על המטפחות שלו, איזה מטפחות, לא עליכם, כן, כן. טוב, בוא נחשב עכשיו, לא רק כל כך מצוי, אין, אולי זה כנים יש, משתמשים בזה, כן. כמו שאמרתי, זה מעניין שמשלוח מנות, מנות של אוכל צריך להיות, כמו שאתם עשו, כתוב, היום קראנו, משה רבנו לקח את החזה, למשה היה לי מנה. מנה זה מנה של אוכל. לא יקרה שמו דבר אחר. לכן צריך לשלוח דבר של מנה של אוכל. מתנות האביונים, כמה זה מתנה? מתנה לכל אביון, אבל כמה זה מתנה? כותב בספר זרע יעקב, רבי יעקב בן נעים, לחברו של הרב חידה. כותב שמה, שיעור הוא שיעור כדי שיעור סעודה. כמה זה סעודה שסועד? זה השיעור. אז זה לפי מה שאמרו, מוסרים לי, אומרים היום למשל, פיתה פלאפל. יקנה שאדם ייקח, יקנה פיתה פלאפל. כמה זה עולה? עולה 15 שקל. ייתן 15 שקל לעני אחד, ועוד 15 שקל לעני אחר, ואז יוצא את החמתו. זה שני אביונים. ואחרי זה יחלק כמה שהוא רוצה. 10, 5, כמה שהוא רוצה. כי בשני אביונים כבר יוצא את החמתו. אבל יש יותר אביונים, אז יחלק את זה כפי ראות עיניו.
كثير يعني كما شو رصي إني زي قبلوت إني شعور مسفيك ركني شنايم يتلنا هم شعور بجيب الشماتي شد فيتا فلافل مناعة حاد شبا 15 شكل بعرخ زيو شيتين شنايم مليونين لخل مليون 15 شكل شنايم بس شعار سنين كما شو رصي تبيله على ايش يلا ثلاثتين كان على ايش نو كذي شعبانو بمتنات هابيونين يبنوتين لحبيرهم شروح منوت ابا عمنات لأحذير وشيء تفتاين بتناي عمنات لأحذير لو يسير لحبير او نتين متنان لأبيون عمنات لأحذير لو شريك لهم ואיזה לעמת לאכול, שוכל וישתה, אז מה, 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 לעמת להזיר? לא, לא יצא לעמת לאכול. יש אומרים, מנות, למשל, שוליח לא תרנגול, חי, חי, שעדיין לא נשחט, שוליח לא תרנגול, זה לא מועיל, צריך להיות מנה, מנה, כדבר שהוא שחוט כבר, מוכן, מוכן לבישול. הוא קונה את הנגול, שחוט, ומוכן לבישול. אבל אם הוא שולח לו את הנגול חי, מה, שיעשו לו קוקוריקו? זה לא יוצא לחוט. צריך דרש לדעת שהוא שראוי לאכול. גם במשנה כתוב שמה, שולח אליו מחברו ביום טוב, מנה, מנות. מה מנות? זה מה שהוא נאכל. אומר לפי, כגון, כגון עוף שחוט. אבל אני לא יודע, זה לא קשור בעיני. בסעודת פורים כתוב בגמרא, חיה בן איש לבשר מאה בפוריה, עד דלי ידע, בין ארון המן למלך מרדכי. כך כתוב בגמרא. כן, שישתה עד שלא יודע בין ארון המן למלך מרדכי. מה לא? מה רוצים החכמים? שיקלל את מרדכי? שלא ידע, יגיד ארור מרדכי חס ושלום, איך אני עדתי לנו דבר כזה? לא, לא זה כמובן. הרמב"ם פירש את זה כך, פירוש פשוט. אחרי שאדם אוכל ושותה ושותה יין, עד שישתכר וירדם בשכרותו, לא דווקא עד שישיקו ממש, אדם ששותה הרבה יין, הראש שלו כבר היה ככה, כמו עופרת. אז הוא הולך לשם. שישן, אדם שהוא ישן, יודע מה זה ארור המן, מה זה מלך מרדכי, הוא ישן. הוא לא מרגיש שום דבר. זה פירוש עד דלי ידע. כך מפרש הרמב"ם. יש מפרשים, ארור המן, חשבו שלו, 502. מלך מרדכי, גם כן 502. והוא רוצה לצפור, ושהוא נורמלי, סוחר, תקף עד שתיים. ארור. א' 1, רש 200 זה 201, ו' זה 6, 207, רש זה 407, המן 95 זה 502. טוב, תכף אפשר לספור. כשהוא שתוי, הוא אומר, א' 1, רש 200, היה 1, ו' 6, ו' 6, כמה היה? עוד פעם סופר. שכח. שגיע לבב, שכח. הגיע להיא של המן, שכח. לכן, זהו, לא ידע את זה, לא ידע לספור. ויש אומרים, היה להם שיר, שבכל חרוז וחרוז, מסיים, פותח. ואחד צריך לגמור ארור המן, ואחד מלוך מרדכי. וכשהוא שתוי, טועה, במקום שמה מלוך מרדכי אומר ארור המן. אה, זה פה, זה לא מתאים לחרוז. גם כן זה, פירוש. אבל, אבל זה עוד פירוש הגיוני. ביום פורים יש שני סוגים בישראל. יש סוג של עשירים, יש סוג של עניים. יש עשירים, הם דותים. אבל באים לסיים כל רגע. כל רגע בא איש אחר, בא עני אחר. לא חסר עניים באמנות. צריך לקום לתת לו. הוא רוצה לשבת לדוח. אחרי זה, אחרי צהריים, עשה שעודת פונים, צריך לישון.
טוב, הוא דפק את הדלת, בא, אני אחר. משהו זה אמר, הביא לנו את היום הזה. שאומרים לו, את לנוח, לא יודעת, אם לנוח. אחד הולך, אחד בא, אחד הולך, אחד בא. מקדים את המן, העשירים מקיימים את המן. אבל העניים, לא כך, העניים שמחים אותו יום. על הכיפק מדהים שבק, מדהים את הכיסים שלהם היוחד. כסף. ברוך מרדכי שהביא לנו את היום הזה. תודה רבה למרדכי, בידי מרדכי איפה תופרנים, אין להם כסף. בא מרדכי, עשה להם כסף. אז העניים אומרים ברוך מרדכי, העשירים אומרים, הרבו המן. כשאדם שתוי, מה המצב שלא אומרים את זה? שם שתוי, מה שלא עושה וונד, כן? הוא לא יודע, ואיזה מעמד הוא יש לו? מעמד של עשירים או מעמד של עניים? לא יודע. אז זהו עד לא ידע בין הרבו המן וברוך מרדכי. כבר שהוא שתוי, כבר לא שתו, ישתה וישכח לישון. אפילו עני חושב את עצמו עשיר. כשהוא שתוי, הוא לא ירגיש את עצמו. זה הוא עד לידע. כן, מי כל הדברים האלה? כאן, בגנה עצמה, אנחנו יודעים, שם היה פתחון פה, איך לעשות להם את הנס. קדוש ברוך הוא השתבח שמו, מחפה, חכה לאיזו הזדמנות, איך למצוא פתח לעשות נס לישראל. מחכה להזדמנות, מה היה? בהקדמה, תקף, בהתחלה של מגילת אסתר. מספר לנו איך שעשה אחשוורוש, עשה משתה לחוס עליו עבודיו. מה זה מעניין אותי? מה אכפת לי? אחר כך אומר, עשה לכל בני שושן. אני אף פעם לא הייתי בשושן. מה אני יודע? מה אכפת לי איזה בדברים האלה? העמוד הראשון כמעט זה משעמם. אין לנו שום דבר, זה פתחון פה. שמה העמוד הראשון הזה? איש יהודי, כבר מעניין, מרדכי, ונגיע המן, ונגיע כל זה. איש יהודי, טוב, מובן. אבל הגמרא אומרת, חייב את המקורת כולה, אם קרה בלי העמוד הראשון, לא יצא לחוב אותו. למה? צריך כל דבר בידו של נס, צריך להבין, למה הייתה גזרה בכלל? למה היה צריך, חס ושלום, גזרה להשמיד, להרוג, לבית כל היהודים? זה לא יכול להיות, בלי רקע. מה הרקע? על מה זה נעשה? באיזה עבוד זה היה? שום דבר לא נעשה במקרה. הכל נעשה בהשגחה פרטית. בפרט עם ישראל, עם ישראל עם קרובו של הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו. לא עושה להם דבר בלי שיש דבר שיש בו נקודה שיש שם. לא בנך מחינם. אשר עיניך פיקוחות, הכל דרכי בני אדם. ולפני איש כדרכיו, כבחים על עליו. אז מה הם עשו? למה אתה עושה גדול לזה בכלל? תודה רבה שעשה לנו נס. אבל למה בכלל צריך להיות אמן? זה אנטישמי אחד רשע שבוע את עצמי שמידע לגבות כל היהודים. מה עשינו? לכן, זה הרקע. המדרש אומר, אותו היום שעשה המלך לבני שושן הבירה, עשה להם בשתי שבעת ימים. אנחנו נכון העם נמצאים בשושן הבירה בשתי שבעת ימים. מה נשמע שתי זה? זה לכל עם נמצאים, זה כולל יהודים. מה יש שם? כתוב שמרדכי צדיק, היה ראש הסנהדרין, והיה מכניס, אף אחד לא ילך למשתה של אחשוורוש. אבל כל יום שכן, כל קורא במדבר, לא שמעו לו. לא שמעו לו 18,500 יהודים השתתפו באותה סעודה. כך כתוב, 18,500, כתוב שמסברם. נהנו מסרטו של אותו רשע, אכלו ושתו שמה. כמובן, זה הבשר שמה, והיה תחת השגחת בית יוסף, והשגחה של עדה חרדית, זה לא היה. זה השגחה של אחשוורוש, איזה אוכל? הכל היה טרף, הכל היה נברוש טרפות. יין, נתן לי, יהיה רב גד המלך, נתן לי משתות. יין משובח, אבל יין נסך, יין זה יין נסך. והם עברו ואכלו. ידע מרדכי, מה צפוי להם? הם עברו על התורה, עברו על הדת. זה היה הרקע בשביל הגזרה של האמן. לא בחינם עשה להם ככה הקדוש ברוך הוא. בלבד עוד לפני זה קדמה להם עוד דבר. קדם להם שהשתחוו לצלם של אחשוורוש, של נבוכדנצר. נבוכדנצר הרשע, היה לו שטח ענקי, קראו אותו מקעד דורה.
إذا كان دورة شما كتب سفر دانيال عمي شما تسلم ذهب ذهب طهور شيشي ما قبوه شيشة ما ترحبوه وكنا مشتحبين له زينب خدسها الرشاة והיו גם היהודים הלכו שם בסקרנות אליהם, הלכו שם והשתחוו. רק שלושה היו, חנניה, מישאל ועזריה, שלא השתחוו, זרקו אותם לכבשן האש. והשם עשה להם נס והציל אותם. אבל היהודים השתחוו. הווה אומר שזה הייתה דבר שהיה, אבל שם נאמר כמו שהשתחוו שם, לא ברצון, השתחוו באונס, פחדו, שרפו אותם בתוך האש. וכל אחד מסוגל לעמוד כמו חנניה מישאל ועזריה, לכן זה כמו אונס. כשאחר כך הלכו ואכלו בשעתו של אותו רשע, אכלו נבלה של טרפות, זה גלגל עליהם את הכל. ואז נגזר הגזירה, חסו שלא נשביל להרוג ולאבד. זה הרקע של הגזירה. ולכן שנבין אנחנו, למה באה הגזירה הזאת? הנה, לך, הנה משל. לכל העם נמצאים בשישי הבירה. לרבות ישראל, היהודים, נמצאים בשביל הבירה. והלכו ואכלו. זה היה רקע. אבל תראה עוד. כתוב לפני כן, עשה משתה 180 יום לכל שריו ועבדיו. כשבט המלך אחשוורוש, רק שם מלכותו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, אחרי הפש לרפאים, פעמים רבים, 80 ומעט יום. כך כתוב. 180 יום. ומתי התחיל לעשות להם את זה? כשבט המלך אחשוורוש רק שם מלכותו, יום שישב. ראש השנה למלכים ולרגלים זה אחד מניסן. אחד מניסן, ראש השנה למלכים ולרגלים. הוא עשה עצמו מלך. כן, מתי ישב? באחד מניסן. באחד מניסן התחיל לעשות לו משתה, לכל שריו ועבדיו. יש כולם, אכלו ושתו ושמחו. 180 יום, מתי מתחיל באחד מניסן, מתי גומר? 180 יום. אבל שישה חודשים, 180 זה שישה חודשים, כל חודש 30 יום, כן? זה 180 יום. שישה חודשים האלה, אצלנו, לפי המניינים שלנו, חודש מלא, חודש חסר. חודש 30, חודש 29. התחילו באחד מניסן. ושלושה חודשים, שישה חודשים האלה, שלושה חסרים, שלושה מלאים. מתי מסיימים 180 יום? ג' בתשרי. יום ג' בתשרי סיימו. ואז קרה שבעה ימים, העם נמצאים בשושן הבירה, ובתוכם גם יהודים. ואכלו. ביום השביעי, זה יום כפור, יום הכפורים, שום יהודי לא הלך. אכלו, אכלו, שתו, אכלו. אבל הגיע כפור, כפור זה כפור. מה, יהודי ילך לאכול עם גויים ביום כפורים? אף אחד. תחפש ותמצא יהודי אחד. כל היהודים האלה נענמו, הלכו כולם, התפזרו בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, הולכים לעשות תפילות ביום הכיפורים. מי לא שם ביום הכיפורים? מי לא מתפלל? לכן הקדוש ברוך הוא חכה להם הזדמנות. מתי ישראל חזרים בתשובה? יום הכיפורים. מתי נמנעים ללכת לשחות על אחשוורוש? יום הכיפורים. ביום השביעי נתן הקטורת למלך ביין, נהרגה ושתי. בא לבול דעת, שהביאו את הערמה, בידו סירבה לבוא, ונתן לה פסק דין מוות. והרגו אותה. הכין את המקום שתבוא אסתר המלכה, שתכין את הנס לישראל. תראה, חפש הזדמנות שתבח עם הקדוש ברוך הוא. חפש כאן הזדמנות. מתי ישראל יחזרו בתשובה, לא יוכלו לשאלתו, זה יום הכיפורים, באותו היום, ביום השביעי, טוב לב המלך ביין, אמר שהביאו לפניו את ראשי הערומה, והיא דרסה, סירבה לבוא, אז הרג אותה. בא פסק דין השלט, אמר בשיר, לב המלך אחשוורוש, סילק אותה, הרג אותה, טבחו את ראשי אשתו. זכר תשתית של עשרתה שנגזל עליה, ושהייתה מרשעת, לשונאת ישראל, הייתה בת בנו של נבוכדנצר. בת נכדו, יותר נכון, בתו של בלשאצר, כן? היא הייתה גם כן, שולט ישראל. כתוב, הייתה לוקחת את מדינת ישראל כשאין ערומות שישרתו אותה.
طيب جيتو تعرفوت بخفت لك سيشلو زودك أما أنا بتر كخلاص نجي بهم بشيل أسبيرو تام بشيل دكوتو تام كنتش بالخو جزر عليها كما شي أثر هي جزرة شبان إيش الملتا شلو تكري عرموت جزر عليها شتبو عرموت تفني أسرين شدو هي تبوي شايلة بول عرموت لا معك مش كتوب مدى قفا تراعت بقى بهين أشالة تراعت كان دخلنا يبا لبا خير مشي زين أرقول بدك أنا قد مدى لبطلة بخينا لما كوب شدا فنوي هيتا ملكا ويان مشي ملكا بأسف ويأسف كتاب مخود بروشا ويأم دخيها تحن بشتي مش عارف تعمل ملكا زي خينا تا ناس عشي أسفا وبكشاوته كينم كانوا أني بعمي אז מלא רחמים, והרק את המן. כן, כל הרקע של הנס כולו, הכל נעשה במידה ובמשקל המסורה. רבותינו אומרים, אחשוורוש היה שונא ישראל יותר מהמן. עשו משל, דבר על התל ועל החריץ. מה זה התל? שני שכנים, אחד, יש לו גינה מפוארת, מלאה שושנים, מלאה פרחים, מלאה ציפורי. ויש שמח להיכנס בתוכה. יהיה לו דבר אחד קשה. באמצע הגינה, יותר חרבות. יש שם בית, נחרב. נחרב הבית, נעשה ככה, וזה תל עפר. והיה מסחר אותו. כל פעם שבא להשקוש את הגינה שלו, צריך לעלות על התל. עוד פעם לרדת. עונים ויורדים בו. כל פעם יהיה מסתער. ומי יבוא יעשה לי טובה, ייקח לי את התל הזה. תל עפר. שכן שלו, גם כן הייתה לו גינה. לא כן, מלאה פרחים ועצפרים כזה, אבל היה לו עמק. באמצע הגינה היה ככה עמק כזה בפנים. צריך לרדת, כל פעם לרדת ולעלות, היה מסתער. פעם אחת זמן בעל החריץ, עשה בעל התל. אמר לו, תמכור לי בחייך את העפר שלך. אתה לא משתמש בו, תן לי אותו ואני אשלם לך כמה שאתה רוצה. אמר לו, תקח אותו בחינה ונשק את הלב שלך. פותר ממנו. כך בעיני אחשוורוש ישראל היו כמו תל עפר. בעיני המן היו כמו עמק. כן, אמר לו, הכסף נתונך, ואמר לעשות לו כתום בעיניך. מה אתה עושה תעשה בהם? תקח אותו בחינם. כך. זה היה אחשוורוש. אחשוורוש לא היה סתם. גם הוא שונא ישראל. מה פתאום אחר כך התחרט? אומרת לו, נמכר אני מעמי, אה, כן, והם, מי הוא זה? אשר שעשו, לא אתה עשית, לא אתה מכרת? מה שעשו שהוא לא יודע כלום, כמו הטרש אחמר. כן, עשו שהוא טפש, שהוא לא מבין, שהוא לא עשה, הוא בעצמו מכר. זה שלושה ימים סך הכל. אז מה מנה, מי הוא זה שמדברו לעשות כן? אה, כאילו לא יודע, מסכן. הוא שינה את דעתו. למה שנה לעתו? והיה רקע לזה. המלכים הקדמונים, יהיה להם סקרנות לדעת מי יישב על כסא המלוכה תחתיהם. אחרי שהם ילכו מן העולם, מי יישב על כסא המלוכה שלהם. וגם אחשוורוש היה כאחד מאלה. הוא קרא הסתגנינים, בקיעים, בכוכבים, מזלות, יגידו לו מי יישב על כסאו אחריו. לפי מה שאנחנו רואים בשיבולו, יהודי יישב על הכיסא שלך. יהודי יישב על הכיסא שלי? מה פתאום? פרש מלא, הוא היה פרסי אחד, או מדעי, מדעי אחד. מה פתאום שיהיה יהודי? אלה, כן, כך טוב עם של אלה. הם מורדים במלכות. הם יעשו מהפכה, מהפכה צבאית, שיעשו לחי, לחי. ואתל, ומה יעשו? ויהפוכו את הכסא שלו, יהרגו אותו ויש במקומו. לכן נהיה עוין את ישראל. נהיה שונא ישראל. באותה שעה, כשבא המן, שמח על ההזדמנות. יאללה, יחסל אותם, יש מידה לגבל, כבר. זה נותן להם, כך הוא עכשיו. כל זה, כשהוא לא ידע מי זאת אסתר. אין אסתר, מגיד את מולדתה ולעמה, כשיש צבא על ימות החיים, הוא לא ידע מה. אבל אחר כך, כשאמרה לו, גילתה לו מי היא,
נמכנו אני ועמי להשמיד הרוג ולהביד. את מי מזעמך? את יהודיה? כן, אני יהודיה. משפחת שאול המלך. בתמינת שאול המלך. כן, באמת? אני לא ידעתי. עכשיו אני מבין. הנהיל שנולד מאישה יהודיה, הוא יהודי. לפי החוק הוא יהודי. אפילו הרתה מגוי, אבל הבן שלה הוא יהודי. הולכים תמיד אחרי האם. עכשיו אני מבין. זה מה שאמרו לי על סגנינים. שיהודי, שבע כסי. שילד יוולד לי ילד בזאת אסתר, והוא יושב על הכיסא שלי. אז זה הכל בסדר גמור. אז מה אני שחי? למה אני שונא בחינם את היהודים האלה? נתנו לי מלכה, נתנו לי טוב, ויביאו גם כן ראש עשר, יהיה לי יהודי. אז למה אני שונא אותם? לכן תפך. תראו אחשוורוש התופס הזה בסוף ידע מי הוא יהודי. הממשלה לא יודעת. ישראל לא ידע. עמי לא תבונן. הם לא יודעים איזה יהודי. עשינו חוק ולא יעבור. אני נולד מיהודייה, יהודי. נולד מגויה, גוי. זה התפיע לך. בסוף ידע אחשוורוש. אבל שידע, אחשוורין. אם ככה זה טוב. יהודים האלה, יהודים טובים, נתנו לי מלכה, נחליב, אמרתי, למה אני שונא אותם? לכן הפך את הדבר, על המן. מי הוא זה? ואיזה הוא יימח שמו וזכרו, מי זה? אמרו, זה המן הרעתי, אמן הרעתי, ילד, תתנה אותו. תלו עליו, ויתלו את המן. כך סופם שכוסר עולה ישראל, כוסר ישראל, סופם, כך יהיה, כמו המן. לכן צריך לדעת, קדוש ברוך הוא מנסה אותנו. הולכים בדרכי התורה, וכי המצוות, השתבח שמו, תעשה לפתרו, גדולות לבדו, כי אין עולם עשתו. תמיד כבר שלחו, עד יעזמנו ועד התושנו. חלילה שישכח את עם ישראל. כל זה מה שהולכים בדרכי התורה, בדרכי המצוות. לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי יעליכו. כמעט הוא בהם הכניע, ועד תראהם אשיר אני, יתנו את שמך אחד ימי זה לא. אשיר ידי. לכן, זה התחילה הבאה. וזה התוצאות. מה היה התוצאות? שמה באותו אחרי הנס, ישראל קיבלו כל תורה שבעל פה. קיימו וקיבלו היהודים. מה זה כפול? קיימו מה שקיבלו כבר. קודם לא קיבלו ברצון את תורה שבעל פה. קיבלו רק תורה שבכתב. נעשה ונשמע, זה ממש תורה שבכתב. אבל תורה שבעל פה לא רצו. אבל כזאת הוא איים עליהם. אם אתם לא מקבלים את התורה, שם תהיה כבורתם. לא, לא נשאו כבורה, לא נשאו כבורה, יאללה, תקבלו את התורה. טוב, מסכים. קבלו, אבל בעל כורחם. לא ברצון. כשנעשה להם הנס הזה, לא חייבו את הנס. והבינו שזה הכל מכוח תפילתם של ישראל. מכוח תפילתם של צדקות של בית רבן. הבינו כוח התורה. עד קבלו את התורה שבעל פה ברצון. קיימו מה שקבלו כבר. קבלו עליהם ברצון. ואנחנו נעשה ונשמע גם את התורה שבעל פה. זה תורה שבעל פה. לכן, טוב הדבר, כמה טוב שבן אדם יקבע לו ביום פורים עצמו. לפני סעודה או אחר סעודה, נעשה שעה אחת שילמד תורה. אם אפשר ברכות פסח, ברכות יום טוב, מה שירצה. ללמוד שעה אחת תורה. כי התורה היא שהגנה עלינו. לכן צריך ללמוד שעה אחת של תורה. היה גאון אחד. רבי אברהם סחוצ'ו. מהספר אבני נזר. אבא שלו היה שמר רבי מרדכי, היה אב דין, ביאללה. כן, אבא שלו, יום אחד, יודע, יום פורים, זה יום בטלה, אחד הולך, אחד בא, אחד ישבנו באיזה בית מדרש, ולקח ספר, גמרא, וישב ולמד, כל היום, ישב ולמד. שיר חצי שעה, בשביל שרדה, שרדת פורים, והשאר כל היום למד תורה. היה הוא חסידו, חסיד של הגאון הקדוש, רבי מנחם מנדל מסקוצק. זה היה הרבי שלו. אמר להם לתלמידיו, תדעו לכם, העולם היה שקט מתורה. כולם עסוקים, סעודת פורים, משלוח מנות, עסוקים. לא היה בשביל תורה. יש לנו אמונה עם העולם. רגע אחד בלי תורה, יחרב, יהפך לבוא. קיום העולם זה התורה. והיה צדיק אחד שישב ולמד כל היום. בזכותו נעמד העולם.
והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה קיימת את העולם, אני אביא לך בן שיאיר לפני כל העולם. ולכן זכה לבן בעל בן נזר, רבי אברהם שחשוב. היה בנו בזכות שלמד תורה בימים פורים. כל אחד צריך לדעת, בלי שעזור, חצי שעה, שעה, כמה שיכול. אחד מרבה, אחד ממעיט, מה שקבל בו לשמיים. בזכות התורה, עוד יעשו לנו נושאים לפנאות. הרי בשעת זה אמן, גזע שלא עסקו בתורה. שנאמר, לא יהודים, הייתה אורה בשמחה. וששו ביקר, אורה זו תורה. שמחה זה יום טוב. ששון זו מילה. ביקר זו תפילין. שגזר המן שלא יעשו כל הדברים האלה. אבל אחרי שמלכי יצא בפני המלך, דבוש מלכות, שמטרה גזרה. אז כולם הלכו, וקיימו את כל המצוות. עסקו בתורה. אז אורה זו תורה. שתורה תמהירה להם, כשם יש בצהריים. שפלנו בתוך ערכנו. כי בתורת האמת, חיי עולם ותחה בתוכנו. ועזרת השם, כל השם עוד, כמו שעשה לנשיאים לאבותינו בימים בזמן הזה, כן יעשה עמנו, לטובעות. נעשה כולנו גולה שלמה. נשים לנפלאות. נגד כל עם וחי יעשה נפלאות, אשר לא נבדו בכל הארץ ובכל הגויים. חיל נעשו ונאמר אמן. חלם כשה אומר, כל זה כל סוער, נאמר, עשות כה, נדיר תורה וידיר.